שלום קלנית. הלו. מה, את יכולה להסביר לי מה קרה לציפורניים? אז זהו, א', האורך שלהם פצצה, אבל יש פה איזה משהו קטנצ'יק. קיבלתי איזושהי מכה קטנה. נשברה לי ככה באמצע. בנות, אתם זוכרות את העבודה הזאת? אני לא חושבת שעשיתי סרטון עליה, אבל העליתי אותה באינסטגרם. ומה שאני רוצה להראות לכם בעצם, לא להתבייש. לא להתבייש, לא תמיד זה אשמה שלכן. אם לקוחה חזרה, תקרבי את הידיים אחת לשנייה, בדיוק, זה רחוק לי. אם לקוחה חוזרת וזה מה שקורה, הכל בסדר, תעלו ותשתפו, כי זה לא אשמה שלכן, נכון קלנית? בוודאי, רק אשמה שלך. מה עשית חכמה שלי? איך היא נשברה לך? מגירה. מה זה מגירה? בטעות לא יצאתי את האצבעות בזמן. לא אמרת לי פחית? לא, דגמתי לך על פחית, אבל בעיקרון קיבלתי מכה מהמגירה. אוקיי. וזה יד ימין, נכון? נכון. אתן זוכרות את הסרטון? לא זוכרות אם העליתי אותו כבר, כי המחשב שלי בתיקונים, אבל יש סרטון שהעליתי לכם שלא תמיד אתן אשמות. אני חושבת בעצם שכן העליתי את זה, וזה אומר שאם לקוחה חוזרת וזה מה שקורה, זה לא תמיד אתן אשמות. טוב, אז יאללה, אנחנו נתחיל בסרטון. אנחנו יכולות לעשות מנומר. טוב, היי בנות, אז התחלנו את הסרטון, ואני גם רוצה להראות לכם על הדרך את השואב אבק שאני עובדת איתו. אני כבר עובדת כמה וכמה לקוחות ומתנסה איתו, וברגע שאני אהיה סגורה על הכל, אז אני באמת אגיד לכם בדיוק מה היתרונות, מה החסרונות, אם כדאי, לא כדאי. אז אני משאפת לקלנית את הכל. היום אנחנו בשבוע של מנומר, כמו שבוע שעבר, ונראה לאן נגיע היום. קלנית באה עם מגפיים מנומרות. ברחל עם חולצה מנומרת. חולצה מנומרת, שאלתי לכם כבר באים. אלה, אני יכולה לצלם אותה? כן, כן. לא, הן חייבות לראות. אפילו הנוחה לקחת אותך ברצינות היום. לא, הם גם העליתי להם. רגע, חלי, רגע. לא, לא מאמינה שהיא הלכה את היום. העליתי להם את זה גם באינסטגרם שהם יוכלו לראות. אז טוב, אז בינתיים אני אשב פשוט חבל על הזמן, ואני אקפוץ על הכל, על כל העבודה. אנחנו נגיע ישירות לקישוטים. אגב, אני משאפת לדיפ ג'ל, ולא לק ג'ל רגיל, אלא דיפ ג'ל. נת, את יכולה ללכת, זה בסדר. זהו מנומרת? טייגרית. כן. אני לא רוצה לסכסך, אבל נראה לי עושה לטוב שאת לא פה. כן? התחננה כבר, תחזרי. או שזה היה לכבודך, אני לא יודעת. אני לא יודעת, אבל היא הפכה להיות טייגרית היום. ממש. האמת שהיא יצאה כבר לצייד, היא יצאה לצייד. אמרה לי, ענת, אם את לא תגיעי, אני שולחת אותך מהבית. וואי. אז היא צדה, זהו. היא תפסה את הצייד שלה. ענת, יש לך לקוחה שמחכה. כן. ותחזרי אלינו אחר כך. אם הייתי יודע שזה ייגמר, הייתי מחבק אותך יותר. שקט. אוי, חלי. שקט. בנות, אני גוזרת את המנומר. לא, היא הפכה להיות חייתית. כל השעות לבד. את רואה מה זה? איזה מהמם זה המנומר? איזה מהמם זה? קודם כל, אני גוזרת את המדבקה. אני עושה לקלנית עבודה באקווריום, כי אני לא סומכת על הלקוחות, ואני צריכה שזה לא יזוז להם. מה שחשוב ללקוחה, שהעמידות תהיה גבוהה וזה לא יזוז. אז כדי להפתח את זה, אני עושה עבודה באקווריום, אפשר גם בג'ל, אבל פשוט אני כבר עושה למילוי באקריל, אז אני כבר עושה את זה באקווריום. עכשיו אני גוזרת את החתיכות פה, ומרכיבה את הכל, ואז זה יושב צצה.
לא עשינו מילוי. אני עכשיו עושה מילוי, כפרה עלייך. את פשוט לא מבינה. טוב, בנות, הוצאתי רגע את המדבקה, כאן אני אתחיל את היד, מפה אנחנו לא צריכות אותה עכשיו בכלל. הוצאתי את המדבקה כדי שהיא תהיה מוכנה, זה מה שאתם צריכות לעשות. ואני מתחילה לעשות באקווריום. אני הולכת לעבוד עם אבקת אקריל שחורה, זהירות ממנה, כי היא סופר מלכלכת. תחשבו שאתן מורחות לק, קטיקולה יפה, מסודרת, ואני מערבבת לה צבעים. אל תלחצו עם קטיקולה לא בסדר, כי אפשר לתחום תמיד עם ג'ל שחור בסוף. ואני ארבב לה קצת צבעים, כי המנומר שלי הוא גם עם צבעים של כתום וצהוב. זהו, כמו שזה רטוב, אני שמה את המנומר. בצורה הזאת. אני לא נוגעת בשאריות פה בסוף. משתדלת לא לגעת כדי שזה לא יקרה לי. אלו מדבקות מים והן מאוד מאוד רגישות. וככה אני עובדת ציפורן ציפורן. עכשיו אני הולכת לשחק לכלנית. אמא לי. מה זה? נתקע בדלת. איך הוא נתקע בדלת? שנקפיצתי את האמא שלי. מה זה, זה מולו? וכמו שזה רטוב, עידני, זה דחוף מאמי? כי אני באמצע סרטון. כן. מה? זה לא נורמלי מה שאת עושה לי, רק שגעת לי, דני. זה לא נורמלי שאת עושה לי, כי אני אותך כל כך אוהב. חיים שלי. עוד פעם תשאיר לי, תשאיר לי אמא. טוב, מאמי. טוב, יאללה, ביי, דש לענת. תודה, מאמי. ביי. טוב, בנות, זה חלק מהעבודה. הילדים מתקשרים. אם יש לי ליד האור, אז אני חותכת את זה בצורה הזאת. ואני אתחום את זה אחרי זה בשחור, אז יהיה בסדר.
איזה מנומר, אני מתה. יפה, יד שנייה. אחרי שסיימתי, מה שאני עושה זה סוגרת את זה עם אקריל. טוב, מה שאני עושה תמיד, אני לוקחת כאן מהצבע ג'ל השחור ואני עושה
מסגרת, כי כשעובדים עם מדבקות והפקות אקריל זה לפעמים קשה לדייק בקטיקולה, אז אני אוהבת לקחת את המכחול ולעשות את הגימורים לבד. על הדרך אני גם מציירת קצת, אז זה יוצא בסדר גמור. פה אני אעשה פויל. עכשיו בציפורן הזאת אני הולכת לעשות ציפורן שחורה מנומרת. אני מורחת קודם בייס. זה הולך למכונה. פה אני עובדת ומציירת עם הג'ל. אני מייבשת אותו טיפה כי אני לא רוצה שהוא ינזל לי כדי להמשיך לעבוד. ואין לי זמן להכניס את היד של הלקוחה למכונה. אז אני מייבשת את הציפורן בצורה הזאת. ואז אני יכולה להמשיך לעבוד פה. ועל שאר הציפורניים, מה שנשאר, אני הולכת לעשות לה, אוי, לא נקיתי את זה, אני הולכת לעשות לה מנומר שחור. גם קלנית לא הבינה מה זאת אומרת מנומר שחור. נדע כולם ביחד, נכון? כן, כן, זה מאוד מאוד נחמד, מאוד יפה. אז אני עובדת עם הצבע ג'ל. אני מתרגשת. אז ככה, אני מורחת טופ מט במקום טופ רגיל.
אני מנטרלת, ואחרי שנייה זה נהיה מת, כמו שאתן יכולות לראות. אני לוקחת טופ קריסטל ואני שמה קצת פה, ואני הולכת לנמר את זה. אין לי מילה אחרת. אז ככה אני לוקחת קצת ושמה. ועל כל זה ישמר בסוד? שיאללה, רחלי. יודעת להפתיע. על מנת שזה לא... איפה הפנס? שזה לא ינזל לי. אז טיפה אני מייבשת את זה וממשיכה. זהו, את יכולה להכניס בבילית יד השנייה. אנחנו ננטרל, נוציא את הברק. אהבתי. ונתחיל. כדי לא לבזבז זמן ולהכניס לה את זה למכונה, אני פשוט עובדת עדיין עם הפנס. זה קצת ככה מחזיק את זה, ואחר כך אני כבר אכניס את זה למכונה. אני לא פוחדת שזה ינזל לי. זהו, וככה זה לא מתקלקל, אתן רואות? את יכולה להכניס למכונה. הכל בסדר? לא, ממש לא, אני אומרת שעבדו עליי, עבדו עליי. למה, מאמי? התחלנו מנומה רגיל, התאהבנו, אלינו את הרב, ואתה מגיע מנומר בשחור. לכו תבינו מה היא רוצה ממני. זה, רגע, הנה אלה, זה. זה מנומר בשחור. היא מטפטפת לי פה קריסטל ואומרת לי מנומר שחור, זה נשמע לכם נורמלי? אני אומרת שעבדו עליי. הנה, תראו. זה טפטופי קריסטל, זה הרבה מעבר למנומר רגיל, זה מנומר, זה מנומר, זה מנומר, זה לא. לא, אבל יש לו זה, את ה... יש לו את האפקט של הנקודות, והוא מדהים, והוא מת. ה... כן. זה מהמם. כן, יצא לך ממש יפה. ממש ממש יפה.